ערב טוב לכולם, זכות גדולה, מוצאי ראש חודש אב, שהאברכים של הכולל מתאספים אחרי שיעור הלכתי ששמעתם, ובחצי השני אמרנו שיש חסידות בעבר הירדן בארץ מואב, הועיל משה בארץ התורה הזאת לאמור. הועיל משה, אומר רש"י, התחיל כמו הננה הועלתי לדבר אל השם, הועלתי, התחלתי. כתוב כאן שבעבר הירדן בארץ מואב הועיל משה, התחיל משה בארץ התורה הזאת לאמור. מציינים שההתחלה של ביאור התורה, ורש"י מסביר ב-70 לשון פרשה להם, אז הביאור הזה, ההתחלה הזאת הייתה בעבר הירדן בארץ מואב. למה צריך לציין את נקודת ההתחלה, את המיקום? התחלת ביאור התורה הייתה בעבר הירדן בארץ מואב. מה זה משנה איפה הוא התחיל? ויואל משה בארץ התורה הזאת, מה זה משנה המיקום? בעבר הירדן בארץ מואב. הנקודה היא שלבאר, ועוד ב-70 לשון, 70 לשון זה אומר למגוון אנשים באוכלוסייה, מגוון. יש כל מיני אנשים, יש כל מיני סגנונות של אנשים, כדי לדבר ב-70 לשון, זה לאו דווקא 70 לשון בצרפתית, פורטוגזית ואנגלית. ל-70 סגנונות של אנשים, יש אנשים שהם עצבניים, יש אנשים רגועים, יש אנשים שמחים, לכל סגנונות האוכלוסייה. ההתחלה של זה היא בעבר הירדן בארץ מואב. מה הפירוש? אם אתה רוצה להעביר תורה, לפרש אותה, ועוד ב-70 לשון, יש לזה תנאי מקדים. האם אתה בעצמך עברת מצב של ירידה? אם אני למשל פותח ישיבה, ואני מחנך את התלמידים שלי יום ולילה לשבת וללמוד, לשבת וללמוד. יופי. האם אני יכול להיות בטוח שהתלמידים של הישיבה יצאו מכאן אריות? ממש לא. למה? למה לא? פשוט. כי כשעכשיו הם בתוך הישיבה הם יושבים ולומדים והם באמת אריות. אבל אחרי שהם יצאו מהישיבה והתחתנו, אז מהעריות הם יכולים ליפול לגילוי עריות. כי בישיבה הם לא נחשפו לכלום. אז פה בישיבה, איזה יופי שדאגת להם לחממה נפלאה, אבל כשהם יצאו מהישיבה והם פתאום ייפגשו עם כל מה שהעולם הזה מראה ומציע, ואז הם יחשפו לזה, ופתאום הם יקבלו את הפלש לעיניים, ומה זה, ואימאלה, ואז הם חס וחלילה ייפלו. האם לימדת את התלמידים שלך איך קמים מנפילה? כשאתה מלמד למצב מסוים, כשהוא כולם בחממה, זה לא 70 לשון, זה לשון אחת. נתתי לך מצב אחד, כשאתה בחממה, אין ניסיונות, אין קשיים, אין הכל, מכינים לך אוכל, מביאים לך, יש לך פנימיה, יש לך ראש ישיבה, יש לך משגיח, יש לך רמים, יש לך מי ישיב, יש לך מקק, יש לך K300, יש לך הכל! יש לך הכל, אדוני! במצב הזה שאתה לומד, זה נקרא שלימדתי אותך שפה אחת. שפה אחת! לא לימדתי אותך 70 שפות. מתי אני יכול, הועיל משה, להתחיל בארץ התורה, אומר רש"י, ב-70 לשון, לכל המצבים?
גם אם אתה נפלת מבחור ישיבה לפריז, לצרפתית, נפלת לתאילנדית, נפלת לעוד איזה מדינה, נפלת הכוונה היא להנהגה של נפילה. האם את זה לימדתי? זה נקרא לבאר את התורה ב-70 לשון. אתה לא תמיד נשאר על לשון הקודש. לפעמים בן אדם נופל ללשון אחרת. ומה עם השפה היא? מה קורה אם בן אדם הגיע לשפות כאלה? האם לימדת אותו את הנקודה הזאת? מה עושים שם? איך משם חוזרים? איך משם קמים? איך הופכים את הלשון ההיא שהיא גם תהיה תורה? שגם מה שקרה שם, שגם זה יהיה חלק מהפירושים של התורה. יש לך כזה מצב? עשית את זה? לימדת אותו או לא? התשובה היא, אם אתה רוצה לזכות להעביר את התורה ב-70 לשון, זה רק אם אתה בעצמך, כבוד הרב, היה לך גם כן כזה מעבר בעבר הירדן, שאתה בעצמך, כבוד הרב, עברת ירידה, לך בעצמך הייתה ירידה, ואתה קמת ממנה, והפכת את הירידה הזאת לאור, עכשיו אתה יכול ללמד את התלמידים שלך, ראיתם? הנה גם לי הייתה נפילה, וראיתם מה קרה מהנפילה הזאת? עוד התרוממתי, הפכתי את הנפילה לאור, לתורה, עכשיו אני יכול להתחיל, בעבר הירדן הועיל משה, עכשיו אתה יכול להסביר לי את התורה ב-70 לשון, עד שנפלת, עד שהרב חווה בעצמו נפילה, אז הוא יכול ללמד את התלמידים איך בתוך בית מדרש שומרים על התקן הנכון. אבל זה לא מאבטח אותנו, זה לא נותן לנו ביטחון. לא, אני לא יכול להיות בטוח. לא יכול להיות בטוח. מה זה שעושים ביטוח על רכב? ביטוח על רכב זה לא כשהוא בחנייה. ביטוח זה אני משלם לך שאם הרכב יעבור תאונה ויתרסק, אתה תדאג להחזיר לי אותו שלם, עם כסף, עם תיקונים, איך שסוכם. זה ביטוח. ביטוח זה מה יקרה אם יהיה התרסקות, אם תהיה תאונה, אם יהיה איזה משהו שיפגע ברכב. זה נקרא ביטוח. אותו הדבר, כשאתה רוצה להבטח את התלמידים שלך, את ההמשכיות שלך. אדוני, אתה לימדת מה עושים כשיש ירידה? איך חוזרים משם? היום היה טלפון שאחת התקשרה, שהציעו לה שידוך, והיא ממש, וואו הרב, אני ממש מוקסמת מהאישיות. ממה את מוקסמת? מה הקסים אותך שם? הרב הוא כל כך שמור. במה הוא שמור? לא מעניין אותו שירים, זה לא מעניין אותו שירים, לא מעניין אותו מה שקורה בעולם, זה לא מעניין אותו מה שקורה, הוא מעניין אותו תורה, זה מה שמעניין אותו, אני כל כך שמחה שהוא שמור. אמרתי לה, את יודעת שמי שהיום לא מעניין אותו, לא בטוח שגם מחר לא יעניין אותו? אנחנו משתנים בחיים. מה את היום כמו כשהיית בת 20? גם את השתנית. אנחנו כל הזמן בתנועה. אני היום לא כמו שהייתי בגיל 40. ובגיל 40 אני לא כמו שהייתי בן 30. ובן 30 לא כמו שהייתי בן 20. אנחנו כל הזמן בתנועה. זה שאתה פגשת את אשתך בגיל 20 חייכנית וצוחקת, זה לא אומר שגם בגיל 30 היא תישאר חייכנית וצוחקת. משתנים. משתנים.
הילד שלך, איזה תמימות, איזה ילד תמים, תם, תם, ממש תם. הילד שלך תם בגיל 6, חכה, לא נשארים ככה כל החיים, אנחנו בתנועה, הלו. אז אמרתי לה, היום, יוני מוקסמת, היום הוא לא מתעניין. מה יקרה כשפתאום ותיפקחנה עיני שניהם? מה תעשי אז? פתאום מתחיל לעניין אותו חדשות. מה קרה? מעניין אותך חדשות? יו, אני לא מאמינה. מה תעשי אז? ופתאום אחר כך הוא ישמע איזה שיר. תשמע, יפה דווקא. אז מה אמרו שכל השירים שם כולם צרודים? זה כמו שאומרים לילדים, גוי מחשמוי. אבל לא, אני רואה שהם יהודים. אמרו שכל השירים שם לא משהו, פתאום הוא קולט שיש שם גם שירים יפים. יו, מה יהיה? ואז הוא פתאום נמשך ורוצה, נו, אז מי הבטיח לך שכשהוא יתעניין ויחשף, שהוא ידע איך לחזור משם? את זה מישהו, ממה את מוקסמת? זהו. אנשים יודעים לשון, רק לשון הקודש, זהו. אבל התורה כאן מגלה שמשה רבנו מלמד את התורה ב-70 לשון. מה הפירוש? מה, צריך ללמוד אנגלית? מה, מה רש"י התכוון? מה? ב-70 לשון פירוש. מה הכוונה? מה הכוונה כאן? וחז"ל אומרים שכל אחד בסנהדרין, שהיה בסנהדרין של ה-71 סנהדרין, היה צריך להיות בקיא ב-70 לשון. מה זה הבקיאות הזאת ב-70 לשון? אז הפשט הוא כן, הוא ידע גם את השפה הזאת, וגם טורסי, וגם כל טורקית, כל סוגי השפות. אבל לפי מה שאנחנו דיברנו, להיות בקיא ב-70 לשון זה להיות בקיא, במה שכתוב בספרים, ברצו ושוב. שגם אם היה לך ריצה ויציאה מהמקום, יציאה החוצה, אתה בקיא בבשוב. ובין אם זה היה רצו לערב הסעודית, ובין אם זה היה רצו לאיראן. כן? האם אתה בקיא ב-70 לשון? לא, אני רק בקיא בלשון הקודש. תסתכל מה כתוב כאן. אבל איך באמת קמים, איך באמת מי שעבר את הירדן, איך הוא זוכה באמת לחזור? איך עברת את הירידה הזאת? מה עשית? בעבר הירדן, בארץ מואב. לצאת מעבר הירדן ולחזור חזרה בלי להתבלבל ובלי שזה ישבור אותך, זה רק אם הגעת מהמצב של הירידה, כשעברת את הירידה, לקחת אותה, את הירידה הזאת, ובמקום להישבר, להגיד, איך עשיתי את זה? איך זה קרה לי? במקום זה, בארץ מואב. כידוע שמואב זה המקום הכי הכי פרוץ, מאבא, מואב. שמה זה היה שיא התאוות, בנות מואב. הוא לוקח את עבר הירדן, הוא לוקח את הירידה. אבא, תזכה אותי ללמוד שזה מציאות האדם. כדי שמזה אגלה שכל שנייה שאני זוכר לשמירת עיניים, לשמירת המחשבה, לאיפוק, זה הרחמים שלך, וככה הוא זוכה לעבור את הירדן, והוא לא נשבר איך זה קרה לי, זה מציאות האדם, והשם רצה להזכיר לי את זה כי שכחתי אותו, כי התגעתי, ואז הוא עושה עם זה עבודה, ומזה מתחבר אל השם, וזה ה-70 לשון. בעבר הירדן, בארץ מואב, כשאתה עובר ירידה, תלמד, זה אתה, אתה מציאות של ארץ מואב. וכל שנייה שאתה זוכה לאיפוק, אבא זה הרחמים שלך, ואז אתה קודם כל מרוויח שהנפש לא נהיית מטולטלת, לא עוברת רעידת אדמה, איך זה נקרא? 6 בסולם רחציק?
ריכטר? יש שכטר, לא? סולם ריכטר. אז סולם יעקב, יותר נשמע טוב. אז זה היה רעידת אדמה 6 בסולם ריכטר. די, די. אתה יודע מה זה לקחת בחור ישיבה? שהוא לא, הוא רק יודע לשון הקודש. בטעות, בטעות אמא שלו שלחה אותו לקנות לה חלות לשבת. אבל הוא עבר שם הפרשת חלה. הוא לא האמין, הוא בא לעבור שם על יד הקופאית, ומשמיים, מעת השם הייתה זאת, היא נפלט. בדיוק לפניו עומדת, והיא שעמדה. עכשיו הוא חייב לעצור, הוא חייב כי הוא לא יכול לעקוף. צריך להמתין. וואו, וזה קשה, והוא מתבלבל, ואחר כך הוא רוצה לחזור אחר כך לישיבה. הוא אומר לעצמו, איפה? אנה אני בא? איפה אני אלך? איזה נפילה? מה יהיה? הוא אוכל את עצמו, מסכן, הוא לא יודע מה עושים. אמא, זה הפעם האחרונה שאת שולחת אותי לקנות חלות לשבת. מה קרה? עזבי, לא, זה לא בשבילי, עזבי. התרסק, מסכן. כל השבת, לא הייתה שבת, היה ריסוק, היה דמעות, בחיות, איך עשיתי, איך נפלתי. כמה חוויות כאלה, זהו, הוא לא יכול לחזור יותר. אני לא עומד בזה. אני לא מצליח. כי אין את בעבר הירדן בארץ מואב. אין, לא מלמדים 70 לשון. מלמדים רק לשון אחת. ומשה רבנו, בעבר הירדן, כן, כן, בוא תשמע, בוא תשמע איפה הוא לימד את זה. כאן מלמדים את זה ככה. בעבר הירדן, אתה כבוד הרב צריך לעבור ירידה, ללמוד ממנה את ארץ מואב, עכשיו אתה יכול להתחיל ללמד 70 לשון. זה מה שאנחנו אמורים להעביר הלאה, אם אנחנו רוצים שהילדים שלנו יהיו מחוסנים. שאתה יודע, בוא'נה, הילד שלי, לא איזה מסכן, רק יוציאו אותו מהמים, דג ששלו אותו מהמים, מת. אני לא יכולה לחשוב שבעלי יצא ויעבור, אני לא יכולה לחשוב, יו, אני לא מאמין, אני רוצה שהוא כל החיים, כל החיים, בכל, כל החיים. למה? חס וחלילה, מה? שמה יקרה? לא, אז, כבר נהיה לנו סוג של אברכים, לא, שהוא לא יצא, שהוא לא יזוז. זה כמו היום של הבריאות, אלה של הילדים שגדלים היום, שהם רגישים, טיפת אוויר, הוא תקרר, טיפת זוזה, יו, מסכן, ראית, נהיה לו פריחה, יו, ראית, מרוב שהם חיים על מטרנות ועל כל מיני מאכלים כאלה שהם לא טבעיים. אז הילדים נהיים רגישים למחלות, והם כאלה מפונקים, הם לא אוכלים טוב, הם אוכלים רק ממתקים, ופלים, איך זה נקרא? כן, אוכלים מאכלים כאלה של ביסלי וכל השטויות האלה, והוא לא מוכן אפילו לאכול לטעום מה זה עגבניה. כך מלפפון, כך גמבה. לא, אוכל ביגלה, ופלים. שוקולד חלבי, רק סוכריות נמתקים. תגיד לי, ילד שלא אוכל אוכל בריא, נורמלי, מינימלי, מה אתה מצפה? שהוא לא יהיה רגיש למחלות האלה והאלה, והוא לא יהיה מרוכז, והוא יהיה בעיות קשב וריכוז, כי האוכל, קודם כל האוכל, אתה לא נותן אוכל בריא. גם היום, אנחנו אמנם ברוך השם זוכים לדורות, אלפים ורבבות, אבל כל אחד מהם, טיפה, אם הוא ייפגש, הוא יראה משהו
לא בדיוק שמתאים לבבא בתרא, זה לא בדיוק לפי הסוגיה, הוא גמר. אין, זאת אומרת, לא אמרתי שאחרים, שאנחנו יכולים להיות מוגנים מנפילה, אבל הוא גמר כי הוא לא יודע איך לקום מהנפילה. אז יוצא שלא בנית אותו להיות צדיק, כי צדיק זה שבע ייפול צדיק וקם. האם לימדת אותו איך קמים מנפילות? הסברת לו שנפילות זה מציאות האדם? הבאת לו איך קמים משם? מה עושים עם הנפילה? לא. אז יצא שאתה לא לימדת אותו איך להיות צדיק. זה כולל דרך הבעל שם טוב. יש פה כולל שלומדים פה בחצי השני שלו, לומדים דרך הבעל שם טוב. מה זה הדרך? מה לומדים פה? לומדים פה איך לדבר ב-70 לשון. כן. זה מה שמלמדים. כאן זה ביטוח ליהדות. חברת ביטוח. כן, חברת ביטוח. פה, גם אם קורית נפילה, אתה מיד קם, אוקיי, נפלת, אז מה? אז נפלת, אז תקום. אבל איך אני אקום? כי אתה יודע מה לעשות עם הנפילה שלך, איך הופכים אותה לאור. אתם מבינים? זה. הועיל משה באר את התורה ב-70 לשון. זה דרך הבעל שם טוב, ולבד אותך איך לוקחים את התורה ל-70 לשון, גם בצרפת. לא רק ברשבם או בכולל חזון איש. לא. עוד יש מצבים שבן אדם נופל למקום זר, למדינה זרה. הוא ידע איך לחזור משם. הוא ידע איך לקום. זה לא ישבור אותו, זה לא ימוטט אותו. כי נפלתי, קמתי. כי ישב בחושך, השם אור לי. את זה אני רוצה לברך את כל הקהל הקדוש, ובראשם את ידידנו היקר נאור, שאלמלא הוא לא יודע אם היה לנו את הכולל הנפלא הזה, שהוא משתדל, לא קל, רבותיי, זה לא קל, זה לא פשוט. כי איך אמר אברהם? למה בדרך הבעל שם טוב הכל קשה? למה? פחות או יותר זה היה מדויק. למה? למה הכל קשה? למה הכל קשה? כשזה בקדושה, יהיה את כל המניעות. אבל זה הסימן שזה מהקדושה. מה שקל והולך בקלות, מה קרה ליצר הרע? מה, הוא נרדם? למה הוא לא עושה קשיים? הלו, קדושה, נו, תעשה קשיים. התשובה היא, קשיים זה איפה שיש קדושה. איך אמר דוד המלך עליו השלום? אם תחנה עליי מחנה לא יירא ליבי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. המלחמה, אם קמה עליי מלחמה, זה עצמו נותן לי תחושת ביטחון שאני שייך לקדושה. כי כשאני רואה את החברים שלי, שאול, אחיתופל, דואג האדומי, אף אחד לא רודף אחריהם. חיים בכיף. וואו, סדר א', סדר ב', סדר ג', שטייגן. הוא שואב, למה לי לא הולך? למה אני כל היום תפילה לדוד ביותו במערות? למה אני במערה והם עושים שטייגן? אם תקום עליי מלחמה, למה עליי קמה מלחמה? בזאת אני בוטח, אומר ברון רטה, זה סימן שאצלי יש קדושה. חי ורעי, זכינו שיש לנו את הכולל הנפלא הזה, את האברכים הנפלאים, את החברים המיוחדים, וכל אחד ואחד מהחברים של דרך הבעל שם טוב, שזכה לטעום את המתיקות של הדרך,
יש עליו חובה קדושה. חובה קדושה. כמה חברים יש לך? שניים? חברים טובים בלב ונפש, שאתה מכיר, שהכרת, אחיינים, משפחה, בני דודים. כמה? יש לך 4-5 כאלה? האם חיברת אותם לדרך? או שרק אתה נהנה מהצוף והדבש? כי אתה פרפר. לא הבנתי. אני שואל אנשים, וואו הרב, ישר כוח הרב, שרב לא יודע מה השיחות האלה עושות, הרב, ישר כוח. כן, מה זה עשה לך? מה זה? הפך לי את החיים, הפך לי את המבט, הפך לי את המשפחה, אני אומר לו, כן, איזה יופי לשמוע את זה. תגיד לי, סיפרת לחברים שלך? סיפרת לחברים הכי טובים שגם להם זה ישנה את החיים? וואי, לא חשבתי על זה. למה לא חשבת על זה? מה שטוב לך, אתה לא תספר לחברים הכי טובים שלך? אני בא לשיעורים, אני יכול לבוא שנתיים לאותו שיעור, וזה אותו מספר אנשים. שנתיים, אותו מספר אנשים. אני שואל אותם, מה אתם עושים פה שנתיים? למה אתם פה שנתיים? מה רב? אני ואשתי היום, היינו כבר ברבנות. ברבנות היינו. הדרך הצילה אותנו. הצילה אתכם? אז למה אתה לא מביא את החברים שלך שיציל גם אותם? זה חובה, חובה קדושה על כל אחד ואחד שמכיר את דרך הבעל שם טוב והיא עשתה לו משהו בחיים. אדוני, נהנית? ספר לחבריך. אל תשאיר את זה אצלך. כל דבר טוב שיש לבן אדם, בפרט ליהודי, תשתף את החברים. שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת. אמן.